רימלט 10, דירת 4 חדרים, 113 מטרים, יפהפייה, עם הנוף, באמת, הכי יפה בשכונה, מרפסת שמש, 11 מטר, על הנוף המדהים של פארק מרום נווה. מטבח אי, יש שם חדר שירות, יש לנו בכניסה לדירה חדר שירותים, חדר אחד, חדר שני שני, חדר שינה שני וחידת הורים, מרווחת גדולה, מאוד אמבטיה ושירותים, שוב נוף לפארק מכל חלון, יש פה עוד שירותים עם מקלחת, בית ריק מוכן לכניסה מיידית.